תמיד, בזכות החום, האהבה והחינוך שלי. אתם תמיד תהיו על הגב שלי. על הגב שלו? הגב שלו. חשבתי שהיא מסלמת. הידיעה שאתם בשבילי מחזקת כל צד שלי. כפיים. פיתי זה דבר כסף. באמת שתגידי? באמת? זה מהלב שלה. אתם יודעים שנויה תהיה החיילת הראשונה שתגיע לטירונות עם הרכב שלה, החשבון דוד שלה מהבייביסיטר. עוד נויה? 25 שעה, דינג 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 דינג. כמה יקרו שעתיים? לא נורא, 100 שקל. שיהיה לך גיוס קל, תתפתחי שם, תהני מכל רגע. אמן. תברי חוויות. תהני חברות חדשות. אמן. אם יש לך בעיה, תרימי טלפון ישר לאבא. זה לבד, סתם. התגייסה כולה 3-4 חודשים לשמח קיבלה השרשרות אורז, תראו לנו את השרשרות אורז. אוי, לא, היום הם לא באו איתם. אפילו לבית ספר. צריך עד השם, שמן עם ברכה. איזה מעצבן שבאים אליך? אני אוהב אותך. תראו מה נויה ואני אוהב אותך. יש שם ברכה. מה כתוב? איפה הברכה? ברכה בסכין. לחתונה קרין לא להביא מגבות לילדה. אם את נועה קנתה אחד כזה לעצמה נראה. סליחה, זה בא עם מגבת קרבולית לשיער. חשוב. טוב שזה השיער שלו יפזר. מה אתה מחפש? סמים. נאורי, תהיה עם נויה. תסתכל. איך תעמוד ליד אחותך? רגע, הנה, נועה ואריאל יקראו לך את הברכה. אריאל, תקרא לה את הברכה, רק אתה. רק אתה. So my favorite כל הכבוד. תראה את הציור. זה חיילת עם נשק, רואים? אבל ממתי נויה ג'ינג'י? זה מה שהיה בגלל צוין. ממש כל הכבוד. השקית, השקית. לא, יש עוד קטנה. It's like the garbage and the tuna. It's so overlooked, but they are different. The Scottish seafood is really good. It's fast. You like all that. נויה, צריך לקחת את המכתבים על העיקר וכל שבוע לקרוא אותם בבסיס ולצלם לנו. כל שבוע. כל שבוע. זו עוד המצלמת? בגלל זה איחרנו. בגלל זה איחרנו. וואו. בשיחה קטנים. תסביר עליו כל הדברים. מה, יש להם בעבודה? דקה לא מתחיל. חום חם.
זה גם שלי. מה, זה קיקו, קרין? מה? זה קיקו? לא, זה כל מיני מהסופרפארם, מהסופרפארם? וכל מיני... כל מיני חמות. היום את בעייתית, קרין? היום המצב קשה. בלילה לא. 10 בלילה לא. שאל את אמא לא שומעת. שאל את אמא. שאל את אמא, אני הוא יודע למד. שכשהוא יתגייס לא יהיו מלחמה. היה בתכנון גם זה שם. מה קורה? כן, מה רוצה להגיד? מה קורה ב-30? כן. 30 אולי ינואר. מצווה. או! סבבה? מזל טוב לנויה המלכה.